שלום, חברות והחברים, התחושה שלי שאנחנו נמצאים בסיטואציה דומה למה שהיינו באוקטובר 1973, ערב מלחמת יום כיפור, ערב היציאה למלחמת לבנון הראשונה ב-82 וערב היציאה למלחמת לבנון השנייה ב-2006. זו התחושה שלי. אין ספק שירי הרקטות מעזה הוא מתקפת טרור בזויה והוא חייב להיפסק. ואני רוצה בשמכם ובשמי לשלוח מכאן חיזוק לתושבי הדרום. השאלה היא האם מחרחרי המלחמה, אביגדור ליברמן שמבקש לכבוש מחדש את עזה, ונפתלי בנט, שראיתם את מופע האימים שלו היום, שמבקש לספח את השטחים, האם הם ירדרדרו אותנו חלילה למלחמה נוספת שתגרום לשפיכות דמים, או שנשכיל לעצור על סף התהום? היום בבוקר דיברתי עם ראש הממשלה וצלצל במסגרת העדכון לראשי סיעות האופוזיציה, ואמרתי לו שזה המבחן העליון כיום של הממשלה שלו, ובייחוד גם המבחן של אותן מפלגות שהצדיק כל הזמן את הנוכחות שלהם בממשלה שלו, המבחן שלו ושלהם הוא במניעת מלחמה ובקידום הסכם שלום. ממש כמו ערב יום כיפור, כשהידרדרנו למלחמה בגלל ההתעלמות מיוזמת השלום של סעדת, היום ההידרדרות היא על רקע ההתעלמות מצעדיו של אבו מאזן ומיוזמת השלום הסעודית. יוזמת השלום הסעודית שנדחית בעיוורון בידי ממשלת ישראל. ואני רוצה לנצל את ההזדמנות שאני עומדת כאן היום הערב ולברך את עיתון הארץ על היוזמה לקדם ועידת ישראל לשלום. חברות וחברים, דווקא היום יותר מתמיד ועל רקע הסלמה הקשה בדרום. ממש, ממש, אין לנו שום צורך בעוד הקזת דם עם הפלסטינים כדי להבין שגם כאן עלינו ועליהם לבחור בדרך השלום ומוטב מאוחר מאשר לעולם לא. שימו לב איך הכל בוער סביבנו. אני מודה שאני כמו רבים שיושבים כאן באולם מרגישה זעזוע עמוק מהשנאה ומתאוות אדם שמציפה את ישראל, מהרצח הנורא של שלושת הנערים שנחטפו, מהסתה הבזויה שהייתה אחרי זה, מבול קריאות הנקמה הנורא שהוביל לרציחה האכזרית של מוחמד אבו ח'דיר, ובעיקר מהסלמה ברצועת עזה שהורידה תושבים רבים בדרום למקלטים ועוררה חרדות מחודשות בתושבים שנמצאים בקו העימות. רבותיי וגבירותיי, גם בישראל וגם ברצועה, אזרחים חפים מפשע משלמים את המחיר. אני אומרת את זה בצורה ברורה. כל מה שראינו, הרציחות, ההסלמה והחטיפות והרצח של מוחמד אבו ח'דיר, זוהי תוצאה של ההתלהמות וההסתה שהאחריות עליה, ובואו נגיד, היא של ראש הממשלה בנימין נתניהו ושל השותפים שלו בקואליציה, במיוחד בבית היהודי. אני אומרת לכם שנפתלי בנט ונתניהו הם האחראים להעברת השטח בישראל, הם המסיתים הראשיים. אני רוצה להזכיר לכם מה אמר ראש הממשלה שלנו אחרי הרצח של שלושת הנערים, רצח מזוויע, ראוי לכל גינוי. הוא אמר, אני מצטטת, נקמת דם ילד קטן עוד לא ברא השטן. ואחר כך הוא עז בצביעות שלו להזדעזע כש30,000 איש הצטרפו לקבוצת פייסבוק שהמטרה שלה הייתה בדיוק לממש את אותה נקמה שהוא קרא לה. ואחר כך הוא מגנה את הרצח בשועפאט. אחר כך הוא הזדעזע מהרצח בשועפאט. ראש ממשלה לא צריך לגנות, ראש ממשלה צריך למנוע. והשר בנט? השר בנט, ראיתם אותו כאן עומד היום כמו איזה מדביר בכנס של דבורים, פנה לציבור שלו לאחר רצח שלושת הנערים, ומה הוא אמר? הוא קרא, אני מצטטת, לעבור למעשים. ומה אמרה חברתו הטובה, חברת הכנסת?
הכנסת הילד שקד, שקרא לפלסטינים עם, אני מצטטת, עם שגיבורה רוצחי ילדים, ודחקה בעוקבים שלה בעמוד הפייסבוק להתייחס אליהם בהתאם. ואחר כך אנחנו מתפלאים, רבותיי וגבירותיי, שמאות אנשים צעירים צועדים ברחובות ירושלים וקוראים מוות לערבים ופוגעים בערבים. מה אנחנו מתפלאים? נתניהו ובנט הם אלה שהפכו את כולנו שבויים בידי הנהגה עם קצף על השפתיים שאיבדה את העשתונות ואת שיקול הדעת. אני רוצה גם להזכיר את מי שאנחנו לא ממש שומעים בימים האחרונים, אמנם אני יודעת ששרת המשפטים הייתה כאן היום, אותם שותפים מתונים כביכול בממשלה שנותנים לה הכשר, נותנים לה לגיטימציה. אני כמובן מדברת על יאיר לפיד וציפי לבני, שכבר תקופה ארוכה מבזים את הציבור שבחר אותם ומבצעים בו מעשה התעללות אלקטורלית ומוסרית. לבני ולפיד יושבים בממשלה שבמשך 9 חודשים ניהלה מסע ומתן בשום מקום. 9 חודשים של פול גז וניוטרל בממשלה שהם ידעו שאין לה שום כוונה להגיע להסדר שלום, ושהחברים שלה מסיתים לאלימות ברב חוצות. זו ממשלת ישראל היום. אני מודה שאין לי ממש ציפיות מהממשלה הזאת, אולי גם אסור שיהיו לנו ציפיות ממנה, אבל אני בכל זאת מקווה שנותרה בה טיפת שיקול דעת שתאפשר לה להוריד את הרגל מהגז ולהביא לסיום מעגל הדמים הזה. המציאות היא לא פשוטה, אבל היכולת לעשות אותה, ואתם ההוכחה לך, נמצאת בידיים שלנו. רוב המוחלט של הציבור בישראל אינו תאב דם ונקם, והוא מסרב לקחת חלק במופע האימים שמפלגות הקואליציה מנסות לגרור אותו לתוכו. הוא יוצא להפגנות, אמנם לא גדולות, אבל הוא הגיע לכאן היום ומתייצב כאן. הוא מסרב להיות תאב דם ונקם. וגם חלק גדול מאותם בני נוער, אותם אלה שצעקו מוות לערבים, הם לא עתידון להחזיק הצוף ימיהם בעמדות גזעניות ואלימות. בני נוער האלה הם תוצר של מערכת חינוך שמנחילה להם ערכים של עליונות אתנית, של דה-הומניזציה לפלסטינים, ועוד יותר מכך, זו הטרגדיה הנוראה. הם שבויים בידיה של הנהגה מסיתה ומחרחרת מלחמה שפונה ליצרים הקמאיים ביותר ומבקשת להחדיר בהם פחד ושנאה. רבותיי וגבירותיי, אני מייצגת מפלגה שהעמדות שלה הן האיום הכי גדול על התוכנית של הנהגת הימין הקיצוני בישראל. בגלל שאנחנו לא מתביישים להגיד בכל רם את מה שמרבית הציבור בישראל חושב, שמעגל הנקמה הוא נבזי, שאין תוחלת בשלילת זכויות מעם אחר, ושלעולם לא נסכים לחיות על אחרת. ובעיקר שערכי צדק, מוסר, זכויות אדם, הם אלה שאנחנו רוצים שמדינת ישראל תהיה מושתתת עליהם. ולכן דווקא בזמנים כאלה, אנחנו צריכים להתעודד ולהבין שכוחה של הממשלה הזו הוא די מוגבל, ולמרות שהיא עושה את מיטב מאמציה לחרב את הסיכוי לשלום, להסית ולשסות, עדיין היא לא מצליחה לעקור מקרבו של מרבית הציבור הישראלי את האמונה בדמוקרטיה, בשוויון ובשלום. ואני קוראת מכאן לממשלת ישראל לא לחזור על הטעות הפטאלית של 73, 82 ו-2006. חבל שהלקח העיקרי מהמלחמות שמותר להחזיר שטחים ללא מלחמה מאשר אחריה, חבל מאוד שהלקח הזה לא נלמד. ואנחנו הרי כבר יודעים שיש מחיר דמים כבד לחיים על החרב, גם כשאתה נמצא בצד שאוחז בחרב הגדולה יותר. ולכן לסיכום, חברות וחברים יקרים, כל מי שנמצא כאן כל היום, אנחנו עברנו מספיק מלחמות כדי לדעת שיש בנו את האומץ הזה לכם. כולם יודעים את זה. אבל כעת מוטלת לפתחה של ההנהגה שלנו האחריות לסיים את הכיבוש ולמצוא את האומץ להתפייס. אנחנו צריכים להבין שמוטלת עלינו בשמאל אחריות חשובה ביותר.
אחריות להמשיך ולהניף את דגל הערכים האלו ולצעוק אותם מעל לכל במה, מעל הבמה הזאת. זו החובה שלנו, לא לפחד, לא להתפשר על האמת שלנו. ולכן אני מאמינה שהשינוי הוא קרוב. והשינוי הזה, גבירותיי ורבותיי, יבוא רק אם נמשיך להיאבק על הזכות שלנו לעצב את דמותה של המדינה שלנו. זו השעה של כל אחת ואחד מאיתנו, כאן, לקום ולעשות מעשה, להשמיע את קולנו למען עתידנו. תודה רבה.